שלום. בסרטון הזה אדגים את המשחק איך יודעים שחנוכה בא. זהו משחק חדש בסביבה שלנו, שבו מתבקשים התלמידים לחפש בכיתה הווירטואלי חפצים שקשורים לחנוכה, אותם הם מכירים מידע קודם. המשחק נמצא ביחידת ההתחלה, מאחר והוא משמש לדיבוב הזיכרון של הידע הקודם של התלמידים על החג. מאחר וזה משחק חדש, אני ממליצה להדגים קודם כל בכיתה האמיתית את המשחק לפני שניגשים למחשבים. להסתובב עם אייפון או אייפד בכיתה ולצלם דברים הקשורים במשחק. ורק אז להפנות את התלמידים למשחק במחשב. לצלם בכיתה חנוכיה ואת חודש כסלו וסביבונים וכל מיני דברים שתכיני מראש בכיתה. אותם דברים שהילדים התבקשו לחפש גם במשחק עצמו. במשחק התלמיד צריך למצוא את החפץ שכתוב על המצלמה. בואו ניכנס אל המשחק ונראה. איך יודעים שחנוכה בא? בבקשה לחפש ולצלם תמונות מתאימות למילים שעל המצלמה. ספרונים על חנוכה. אנחנו צריכים להסתובב בכיתה. אפשר לעשות את זה בעזרת החצים. ימינה ושמאלה, ואפשר גם לצפוס את המצלמה, לעלות איתה למעלה, למטה, וגם נדחוף אותה ימינה, היא תזיז את הכיתה ימינה, והיא נדחוף אותה שמאלה, היא תזיז את הכיתה שמאלה. אנחנו מחפשים ספרונים על חנוכה, והנה אנחנו רואים את נורית ויהודה יושבים וקוראים ספרונים על חנוכה. כשאנחנו מתקרבים לאזור של תשובה אפשרי, מהבהבות הפינות במצלמה. במקרה שלנו התשובה גם נכונה, אבל התשובה לא בהכרח תהיה נכונה. בכל מקום שיש תשובה, המצלמה תהבהב. בואו נראה מה קורה במצב של תשובה נכונה. אני מצלמת. ספרונים על חנוכה. סופגניות. החליש לי רגע את המוזיקה על הכפתור הרמקול. מצאתי את הספרונים על חנוכה, ועכשיו אני מתבקשת לחפש דבר נוסף, הסופגניות. אחפש בכיתה, בעזרת המצלמה, אני מסתובבת עם המצלמה, מצאתי משהו, האם זה סופגניות? אני רואה שזאת הולכת להיות תשובה, יש כאן פינות, בואו נצלם ונראה. לביבות, סופגניות. אלו היו לביבות ולא סופגניות, אני מתבקשת להמשיך לחפש את הסופגניות. עוד מעט אמצא אותם. הנה. הנה הסופגניות, ועכשיו אלחץ שוב ואצלם. סופגניות. סיפור חנוכה. לפני שאלך לחפש את סיפור חנוכה, אני רוצה להסב את תשומת לבכם אל הגלריה, בה מצטברות כל התמונות שצילמתי. אם אלחץ עליה, אוכל לצפות ברצף בתמונות שצילמתי. כל לחיצה מראה לי תמונה אחת. הנה האלבום שלי, יש לי פה תמונה של סופגניות, ותמונה של ספרונים על הנרות. סיפור חנוכה. ועכשיו אחפש את סיפור חנוכה. הנה הסיפור של חנוכה. סיפור חנוכה. נרות חנוכה. שימו לב לבר ההתקדמות. במשחק הזה צריך למצוא הרבה דברים. אני כבר מצאתי שלושה, אבל יש עוד הרבה חפצים בכיתה, שקשורים לחנוכה, ואנחנו מסתובבים בכיתה ומחפשים אותם. נקווה שתמצאו את כל הדברים במשחק, ושהתלמידים ייהנו בדיבוב הזיכרון לקראת היחידה שהם ילמדו בהמשך. נשמח לשמוע מכם משוב על המשחק הזה, ועל הפעילות שהתרחשה בכיתה. להתראות.